עשית כל מה שיכולת כדי לעזור, פי.ג'יי רובוט. סליחה שהעמדנו אותך בסכנה. באמת? אתה חושב שתוכל להשתלט שוב על המפקדה? זה גבוה מדי, מחוץ לטווח שלך. התוכנית הזאת נשמעת כמו הימור אמיתי. אני אוהב אותה. אתה בטוח בזה, פי.ג'יי חבר? בדיוק! הגיע הזמן להיות גיבור! סופר שרי גקו! מרגישים כמו למטה. כי אנחנו מתקרבים לנחיתה. זהירות ירח, הנה אנחנו באים. תתכוננו לספוג את כוחות הזאבים. איך אתם הגעתם לירח? אנחנו לא טסנו לשום מקום. זאת המפקדה שלנו, אז כדאי שתצאו מפה. אין שיקוי. פי.ג'יי רובוט? המעליות ופתחי המלכודת שעל הגג פה לטיפולך. כמה טוב שוב להיות פה. זו הייתה משימה מוצלחת. כן, אבל המקום הזה לא היה אותו דבר בלי החבר הרובוטי שלנו. תודה, פי.ג'יי רובוט. מכונת ריקודים. כוח פי.ג'יי, תחגגו את הניצחון, כי בשעות הלילה הצלנו